אם הרשתות החברתיות היו אנשים, היינו יכולים לתייג אותם בקלות. אז בואו נדבר על מי שעשויים להיות החברים הכי טובים שלכם, או לפחות של העסק שלכם. פייסבוק הוא החבר הוותיק שכולם בורחים לשיחה איתו. אין עסק שהפלטפורמה לא מתאימה לו. היא מחבקת את השרברבים, הקוסמטיקאיות, מאמני הכושר, המסעדות ועוד 300 קטגוריות עסקיות שנמצאות באינדקס העסקים שלנו. עוד טיפ חשוב, אל תתעלמו מהעוקבים שלכם. קיבלתם תגובה טובה? תנו בלייק. קיבלתם ביקורת ועכשיו כולם רואים? אל תתעלמו, תחבקו. מי לא אוהב לגלוש באינסטוש ולהעלות סטורי של יין טוב, תיוג באשטג מתאימים. אם אתם עסק מעולמות הלייפסטייל ולהציג אווירה טובה, מגניבה ומרעננת ומשהו שחשוב לכם, אינסטגרם יכולה להועיל לכם מאוד. תבנו תוכנית צילומי מראש. תגדירו מהם הדברים החשובים בעסק שהייתם רוצים שהגולשים שלכם ייחשפו אליו. תדאגו לתמונות יפות, איכותיות ומזמינות. אז תגידו לי אתם, איזו פלטפורמה אתם הייתם בוחרים לעסק שלכם?